יש ילדים אני אומר לכם על עצמי, אני זוכר שפעם המורה נתן לי סתירה, ועד היום אם אני רואה אותו, אני נשק אותו על הסתירה הזאת, בזכותו אני התחלתי לראות את החיים קצת. נתן לי סתירה, סתירה, סיבב לי את הראש. מה זה סתירה? העיף לי את הגולגולת. יום וחצי רק בכיתי. ברוב שזה היה, אתם יודעים, בהפתעה, והיה לו יד, בלי עין הרע. איזה יד? היד החזקה. והזרוע הנטויה. נתן לי אחד, אף לי... לא הייתי מוכן לזה, אתה יודע, פתאום התקבל על בום. אבל עד היום אני אומר לכם שהסתירה הזאת הייתה במקום. הוא נתן לי לחשוב. בוא הנה, תתעורר על החיים שלך, מה אתה עושה? תתעורר על החיים שלך. לפעמים אנחנו עושים טעויות, וכשמאירים לנו אנחנו אומרים, עזוב אותך, נאמר, נהיית אבא שלי, נהיית אמא שלי, נהיית סבתא שלי, יש כל מיני פתגמים יפים. אבל בסופו של דבר, כשעוברים שנים, אתה אומר, אך, כמה הוא צדק. יש אחד שבא לשיעור תורה, שמע את השיעור, ונכנס לו, ואחרי זה אמר, עזב אותך, החברים בלבלו אותו, אחרי זה, איי, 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 אם הייתי שומע את השיעור, הוא לוקח את עצמי צעד קדימה. איפה הייתי היום? הנה, תראה את החבר שלי, הוא שהיה שם, תראה איך הוא נראה, תראה איזה בית הוא בנה, תראה איזה איש. אללה, תראה איך אני נראה. תראה מה אני אמיני, תראה מה אני אמיני. אללה, תראה איך אני מקנה בו. כן, ככה זה עובד. השכל בדרך כלל בא אחר כך, לאלה שלא מצייתים. מי שמציית, רבותיי, שלמה המלך אומר ושומע לעצה, חכם. מה הפשט? שתי פשטים אני אגיד לכם. פשט אחד, שומע לעצה חכם. מי הוא חכם? שיודע לשמוע לעצה. הפשט השני הוא ושומע לעצה חכם. החכם הולך לשמוע עצה. הוא לא פועל לפני כן. קודם כל שומע לעצה, אחרי זה עושה. זה חכם. מה אתה פועל לפני שאתה בודק? רבותיי, פחז כמיים אל תותר ראובן היה ראוי לקבל הכל. גם מלכות, וגם כהונה, וגם בכורה. אבל פחז כמיים אל תותר, לא נשאר לו כלום. הבכורה ניתנה ליוסף, בכור שורו הדר לו. והכהונה ניתנה ללוי, והמלכות ניתנה ליהודה, וראובן נשאר עם כלום. למה? פחז כמיים. הוא בלבל יצורי אביו, עוד פעם. הוא חס על כבוד אמו, אז הוא הולך מזיז מיטות. שאלת את אבא שלך? אתה מתערב לאבא שלך, אתה חושב לך מאבא שלך? אבל אתם יודעים כמה טעויות אנחנו יכולים לעשות בחיים? אנחנו חושבים שאני יותר חכם מהרב, יותר חכם מגדול הדור, יותר חכם מהאבא. הלו, מה הולך? ככה פועלים. ככה לא פועלים.